את החיקוי שלי יניפו לי שוק מהפיג'אמות. זה חיקוי של... ממש לא, זה חיקוי של עודד פז. זה חיקוי של... היא כל כך נובית. אין רמות כאלה. של ליאור. היא כל כך נובית. אין רמות כאלו. איזה שקרנית, נכון היא שקרנית? תגידו, דו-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 
הגענו ללג מניארה, זה בפלו מה שאומרים כאן, ושם זיברות דוארות ופלמינגו, וקודו שם. והנה כאן ה... תאו, that's תאו? No, that's buffalo. Yeah, buffalo. Buffalo. הנה מסתכלים עלינו עכשיו. הבפלו, ושם הדוארות. What's that other... What's that, קודו? No, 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 wildebeest. שלום, בפלו. Wildebeest. Wildebeest, gnu. Yeah, and over there, they're fighting two zebra. They're wallowing, not fighting. Yeah, here, yeah, they're fighting. Wallowing. Wallowing, the chizur. Aha, the chizur, no fighting. Here they are, there, beritza, doharot. Dixon. Yes. You can continue to the... How do you call them, the chizur? Buffalo. Buffalo. היי, די כבר! די, מעצבן לי! טוב, שים על הספה, עזוב את זה. על הספה. כאילו על הכיסא. שוב. תביאו את המצלמה. נו מה? תגובי! לא. שים על הקטנים. אני לא יודע אם אני יכול לעשות זום מספיק טוב עד הפלמנגו. לסכנאים. יפה, הזברות עם הציפורים. נכון? נכון, רואים ממש קרוב כאילו פה. איך עושים את זה? הטבע במלואו. טוב, זה אגם מניארה, הפלמנגו כאן חוגגים. הנה, להקה גדולה מתחילה לעוף. כן, וכאן הלבנים האלה, בו, אלה סכנאים באמצע. ופה זה ים של פלמנגו. ים שלם. הצבע שלהם, הנה הם זזים פה הם זזים. הצבע שלהם ורוד בגלל שאוכלים הרבה שרימס. ועשית גם שרימס. Thank you.
סלט. הגברים למעלה, והבננות למטה. קלו ברגליים. הנה החמודה קלו, עסוקה. אבא ואימא. אבא ואימא, שומעים על התינוק. שם הוא מנקה אותה. Thank you.
חכי נתן. Nada de tec. דני, תוציא את הראש. הנה הוא בא עיניים, הנה הוא בא עיניים, יאללה. לצלמי אדם, כן. עם הזה, עם זה. וואו, עושה פיפי, פיפי הוא עושה. זה היא נקבה. Thank you.
שניהם אוכלים טנזים הקרואים, והזיברות אוכלו טנזים הקרואים. וכולם מסתכלים על הג'ים. איזה הליכה יפה יש לו. מה אתה צריך? איזה הליכה יפה. יו, איזה הליכה. הליכה שלהם. שלי שניהם קדימה, שתיים שמאלה. תסתכל לי. הם הולכים החפר, לא כמו החפר את החפר. כמה להם טנזים שהם הולכים? זה וידאו, בסדר. זה וידאו, כאן יש עריות. סבא, צלם אותי. אוקיי, צלם אותך עוד דקה. אני אסתכלי פה. אנחנו הראשונים שמצאנו אותם. Thank you.
למעשה אהבת ספורט. נו, תעשי, תעשו משהו. לא, אל תגלה. כן. נו. תעשי אקרן שתה. אותך לא.